הנושא הזה אפשר לדבר עליו אינסוף, ואפשר לדבר עליו מאלף פינות ופינות. זהו במובן מסוים דיון חדש, בהרבה מובנים זה דיון ישן, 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 לא רק מחוק היסוד, לא רק מחוק הכנסת, ולא רק מהחלטת החלוקה, אפשר לחזור לאלטנולן של הרצל ורעיון המדינה היהודית. ואפשר לדבר עליו בהיבט הנורמטיבי, מוסרי, ההצדקות של המדינה היהודית, איזה מדינה יהודית, מה המשמעות של מדינה יהודית, הצדקות המוסריות בעד ונגד. ואפשר גם לדון בזה דיון היסטורי. דיון היסטורי במובן זה לנסות ולהבין מדוע בזמן הזה מחוקק חוק שכזה. מה המשמעות שדווקא זה חוק יסוד? מה המשמעות שזה נעשה 70 שנה אחרי הקמת המדינה? איזה סוג עתיד יכול שהחוק הזה מנחש? איזה סוג אידיאולוגיה או איזה משבר? שזה, אני חושב שהחוק הזה הוא חוק משברי באמת בציונות. אני רוצה לגעת האמת בקצרה ברוב הנקודות האלה. אבל רק בקצרה, כדי לפתוח את זה לדיון שיבוא לאחר מכן. אני רוצה לפתוח דווקא, להגיד כמה מילים על ההיבט ההיסטורי. כלומר, להבין את חקיקת החוק כאירוע, כאירוע היסטורי. עכשיו, תמיד, לכל אירוע היסטורי יש תמיד דברים קונטינגנטיים שגרמו לחוק. יכול להיות שהחוק נחקק בגלל כל מיני סיבות שחבר כנסת מסוים רצה להשיג משהו, או שקונטינגנטיות שבשיחות באנפוליס זה עלה בשיחות עם הפלסטינים, אבל זה לא התקדם, ואז האנרציה שנוצרה שם הפכה לאנרציה פנימית, ואז החוק עלה. כלומר, יש כל מיני דברים קונטינגנטים שיכולים להסביר מדוע החוק הזה עולה. אבל כפי שמלמדת אותנו גם ההיסטוריה במובן מסוים, שדברים קונטינגנטיים במבט לאחור מסתבר שזה קונטינגנטיות שהיה צורך היסטורי בה ושהיא מאפשרת לצורך לצוף למעלה. ולכן אני לא אדבר על הקונטינגנטיות של החוק, אלא מה החוק יכול להגיד לנו ואיך אנחנו יכולים להבין את רגע חקיקתו של החוק הזה. ובמהלך הדיון הזה אפשר לשאול מה חדש בחוק הזה. האם החוק הזה מחדש משהו? על מה כל ההמולה? מתי הציונות לא אמרה שארץ ישראל היא המולדת של העם היהודי? מתי אמרה משהו אחר? מתי לא הייתה שלילת הגלות אבן יסוד בציונות? מתי ההתיישבות לא הייתה אבן יסוד בציונות? מתי ירושלים לא הייתה בירת ישראל? מה חדש בחוק הזה? אפשר בהחלט לתהות מה חדש בחוק הזה, כלומר על מה כל המהומה. סך הכל הימין יכול להגיד, רבותיי, אנחנו הוצאנו לפועל את האתוס המרכזי של הציונות, וזהו, על מה אתם רוצים מאיתנו. עכשיו במובן, והפרדה, מדברים על הפרדה, כאילו שפה נפל איזה משהו גדול על הפרדה בהתיישבות. למה אין הפרדה בהתיישבות? 500 היישובים שקמו מאז הקמת המדינה, מה הם לא יישובים נפרדים ליהודים? הציונות מלכתחילה, מה זה הקרן הקיימת? זה קרן לאומות המאוחדות? זה קרן לעם היהודי, כדי ליישב את העם היהודי, ודה פקטו יישבו את העם היהודי. מה חדש כאן? במובן הזה, הימין תופס את השמאל ברגע של חולשה. כי הוא אומר לו, אתה זה שמנסה להתנתק מהחוק, אתה לא יודע כמה אתה עמוק בתוך החוק הזה. ואתה לא מבין את תנאי האפשרות ההיסטוריים שמאפשרים לך להתנגד לחוק הזה. אם אתה בכלל מתנגד לחוק הזה, זה בגלל אותם דברים שעשינו עד עכשיו. והאמת, יש אמת בטענה הזאת, אבל יש גם משהו חדש בחוק הזה. מעבר לסעיפים הספציפיים, שיש המצאות גאוניות, כמשל, זכות ההגדרה העצמית הדתית, שאני לא מבין איך הגדרה עצמית דתית. אני חשבתי שאם אתה דתי, אלוהים מגדיר את הכל. זכות ההגדרה העצמית האוטונומוס שלך לא מתיישב עם העובדה. זכות ההגדרה היא זכות הגדרה לאומית לעמים. אבל לא משנה. אני לא רוצה להתווכח עם הסעיפים. הדבר הכי חשוב לדעתי הוא שני דברים בחוק הזה. א', החוק הזה לא מחוקק ב-1948 כשקמה המדינה. הוא מחוקק 70 שנה אחרי שקמה המדינה. הוא מחוקק
כחוק יסוד. ואין בו שום זכר לפלסטינים. לא שהם אזרחים סוג ב'. אני עכשיו לא נמצא כאן כאזרח סוג ב'. אני לא נמצא כאן כאזרח סוג ב'. אני נמצא כמו משהו תלוי באוויר. החוק הזה לא משריין את הזכות שלי. הוא משאיר את האזרחות שלי, דבר שנמצא בסימן שאלה. מה חדש בחוק הזה? מה שחדש בחוק הזה הוא שני דברים עיקריים לדעתי. בשאלת התזמון, לא בשאלת התוכן. אפשר לעבור על הסעיפים, זה לא מעניין אותי. אלה פרטים. אחד, יש הבדל לעשות הפרדה שהייתה דבר המשך של מצב של ב-48, כששתי האוכלוסיות היו לא רק מופרדות, אלא ב-48 הייתה, רבותיי, מלחמה. 600 פלסטינים או שברחו או שהוברחו או שגרשו. וחלק מסיפורה של המדינה הזאת היא להכיל את אותו חלק מהעם הפלסטיני שמלכתחילה ניסתה לחסלו. אבל הסיפור הזה היו לו הצלחות במשך 70 שנה. עם כוונה או בלי כוונה. לאט לאט ההפרדה הלכה ונעשתה פחות ופחות. יש יותר חברי כנסת. יש יותר נוחות של ערבים בפוליטיקה הישראלית. יש יותר מרצים באוניברסיטאות. יש יותר אנשים שנמצאים בתוך בתי החולים. יש יותר שימוש בבית המשפט העליון. יש נוכחות של הפלסטינים בתוך הפוליטיקה הישראלית ובתוך האזרחות הישראלית. עכשיו, הפרדה ב-47, שהיא נראית המשך היסטורי למפעל הלאומי ההתיישבותי היהודי, היא נראית דבר טבעי. אבל הפרדה, אחרי שכבר ההפרדה הראשונית הגלידה בתמונה של התפתחות של שיח אזרחי, זוהי הפרדה בתוך מה שאמור לא להיות מופרד. זוהי הפרדה כירורגית שעושים אותה בסכין בתוך הבדי פוליטיקה הישראלי, ולכן היא by definition אלימה. היא by definition מקיימת ומצהירה סוג מסוים של אדנות ושל עליונות. ולכן הפרדה שנתפסת ב-49 היא שונה מהפרדה שנעשית בשנת 2018. מהבחינה הזאת יש כאן חידוש. החידוש השני, במאבקים לאומיים יש שלב של הפלוט. אתה בונה את הפלוט ההיסטורי. הפלוט ההיסטורי בין הפלסטינים והציונות לקח 100 שנה. כל הזמן היה עולה עד שהבשיל רגע מסוים. ואיך מבשיל רגע? שני הצדדים צריכים לדעת את גבול הכוח שלהם. שנות ה-70 וה-80, כל אחד ידע פחות או יותר סוג מסוים של גבולות הכוח, והיה באופק אפשרות לפשרה היסטורית באוסלו. סתם אפשרות. זאת אומרת שיש משהו הבשיל. החוק הזה בא אחרי אוסלו ואחרי האפשרות להבשיל, והוא למעשה לא רק, החוק הזה לא רק מתייחס מה שקורה בתוך הארץ. החוק הזה אנחנו לא יודעים איפה הוא מתפרס. הוא לא מגדיר את הגבולות כשהוא אומר המקום הזה הוא שייך ליהודים. הוא לא מגדיר. ולכן במובן הזה יש הבדל בין להצהיר הצהרות לפני, כשאנחנו עוד בקליימקס לקראת הפלוט שמאפשר פתרון, ולאחרי שהיה ניסיון לפתור. זאת אומרת, החוק הזה אומר, רבותיי, אנחנו עכשיו בסגה חדשה של תחילתו של קונפליקט מתמשך, שעכשיו הקונטורז של הקונפליקט הזה יתחילו להתבהר לאט לאט. ולכן, אני חושב ששני דברים מביאים לחוק הזה בסופו של דבר. אחד זה הנוכחות הגוברת של פלסטינים ישראלים בתוך הפוליטיקה הישראלית, ושניים, הנוכחות של המתנחלים בתוך השטחים. זאת אומרת, הפלסטינים נראים יותר מדי בתוך הפוליטיקה שצריך להוציא אותם, והשטחים צריך לקרב אותם את המתנחלים. עכשיו, כל עוד היה חזון של שתי מדינות לשני עמים, אפשר היה להגיד, יש גבול, הפלסטינים שם, אנחנו כאן. יותר ויותר מסתבר שהפרדיגמה הזאת נופלת. ושהפרדיגמה הזאת נופלת, זאת אומרת שיהודים ופלסטינים בין הים לבין הנהר ליכודים פייס טו פייס. אם אין מדינה, יש שני דברים שנפלו. אין אפשרות לספח את השטחים ולהעניק אזרחות לפלסטינים, ואין רצון ויכולת ישראלית להגיד יש פה שתי מדינות לשני עמים. חוסר היכולת הזאת חייבת להמשיג את עצמה במציאות שיש
one territorial unit בין הים לבין הנהר. החוק הזה ממשיג את המציאות הזאת. הוא אומר, יש עם של אדונים ויש עם אחר שאנחנו אפילו לא מתייחסים אליו בחוק. לא רוצים שהוא יופיע בחוק. אני חושב שזה ההמשגה ההיסטורית להבנתי מה שקורה עכשיו. אני רואה בזה אופטימיות דרך אגב. אופטימיות בזה שהציונות שפטרה על ידי, תגידו, הבריחה, ההברחה, הגירוש ב-48 את השאלה הדמוגרפית, היא ב-67 החזירה את אותה שאלה שפטרה אותה ב-48. ב-48 זה נפטר על ידי גירוש, עכשיו אי אפשר לפתור את זה על ידי גירוש. אפשר היה לפתור את זה או על ידי שתי מדינות, או על ידי משטר אפרטהייד. ולכן זהו רגע משברי מבחינתי בציונות. אם תרצו, זה רגע של תקווה. אז זה בהיבט רבותיי ההיסטורי. כמה יש לי? 5 דקות? 6. לקח לי הרקע ההיסטורי יותר ממה שרציתי להגיד. עכשיו בהיבט העקרוני, אידיאולוגי, מוסרי, פוליטי, יש לי כמה הערות להגיד. קודם כל, יש כל מיני ויכוחים. אני לא רוצה להתערב בכולם. יש חלק מהוויכוחים, יש אנשים שאידיאולוגית מאוד מתלהבים מהחוק, אבל הם נגד שימוש במערכת המשפט, כלומר, בחקיקה, כדי לחוקק עמדה אידיאולוגית. כי אומרים, למשפט יש תפקיד משלו, לא צריך כל דבר שאתה רוצה בחיים שיהפוך להיות חלק מהמשפט. ויכוח מעניין, בג'ורספודנס, מה אפשר לחוקק, לא מעניין אותי הוויכוח הזה, לא מעניין אותי בקהל הזה. ויש ויכוח מסוג אחר, שהוא בעיקר בין שמאל ציוני לימין ציוני, שהוא קצת יותר מעניין, והוא אומר, זה נכון שאנחנו פחות או יותר מסכימים על העקרונות האלה, אבל צריך להבדיל בין מה שהיה אפשר לכתוב ב-1948 או שנת 50 או אפילו שנות 60, לבין לעשות את זה עכשיו. זאת אומרת, זו ויכוח בין אלה שחושבים שהציונות הגשימה את עצמה, המהפכה הציונית הסתיימה, כלומר, it reached its end, היא הגיעה, והיא לא יכולה להצליח אלא אם היא מסתיימת, לבין אלה שחושבים שהמהפכה חייבת להימשך. כל רגע הוא רגע מהפכני שצריך להוליד את האומה הישראלית מחדש. זה גם ויכוח מעניין, חשוב, ואני חושב שהחשיבות שלו היא פוליטית, ואני תכף אגיע לנקודה הפוליטית להבדיל מנקודות אידיאולוגיות ומסוריות. ויש ויכוח שהוא יותר עמוק, ולכן הוא בהרבה מובן יותר חריף, אבל הוא פחות מעניין, כי קשה לפעמים למצוא מה הקרקע המשותפת לוויכוח הזה. מי שאומר, לכל האמור לעיל אני מתנגד. מתנגד לכל דבר שקשור בעיקרון המדינה היהודית. אבל שם אני רוצה לנסות את מזלי דווקא. ואני רוצה להגיד כמה מילים אולי, מה הבעיה עם המדינה היהודית. וזה חלק לא ממנפיסטו ולא מייצג שום דבר. אני רוצה להגיד כמה דברים שאני חושב עליהם כמה שנים. חלקם בוויכוח עם רותי על מה הבעיה היהודית. ואני חושב שהוויכוח הזה הלך למחוזות ממש לא מעניינים. חלק גדול מהוויכוח הלך לפסים פילוסופיים. האם יש סתירה בין מדינה יהודית ומדינה דמוקרטית? רבותיי, זה ויכוח משעמם, אני חייב להגיד. כי אם ישראל כמדינה יהודית הייתה קמה באנטרקטיקה, אין סתירה בין מדינה יהודית ודמוקרטית. אין. בפילוסופיה אפשר להבחין בין דברים, בין סתירה לוגית, להגיד שאדם הוא רווק, אבל יש לו אישה ושני ילדים, זה פשוט סתירה לוגית. אז מדינה יהודית ודמוקרטית היא לא סתירה לוגית במובן הזה. הבעיה עם המדינה היהודית היא פוליטית. האם תיתכן מדינה יהודית שהיא ציונית? הבעיה היא לא עם יהדותה של המדינה, אלא עם ציוניותה של המדינה. שרוצה לשלול את הגלות באירופה, להקים בית לאומי בצורה של מדינה, כשיש עם שוכן בפיסת הקרקע הזאת שנקראת פלסטין, ליצור רוב ולהישאר דמוקרטית ונאמנה לערכי הליברליזם. זוהי שאלה היסטורית פוליטית. אני חושב שיש מתח בין הדמוקרטית ליהודית. זה לא מצב של סתירה, והמתח הוא היסטורי, והוויכוח צריך להיות פוליטי-היסטורי. ולכן, אלה שחושבים שיש סתירה לוגית, ובזה הם ניצחו, אני חושב שהם טועים, ואלה שחושבים שאין סתירה, ובזה גם
כלומר, הוויכוח הוא היסטורי קונקרטי. מדוע בתנאים ההיסטוריים המסוימים יש בעיה להשיג מדינה יהודית ודמוקרטית? אם אתה רוצה להקים בית לאומי, כאשר יש לך 6% מהקרקע בפלסטין ב-48, מה יותר טבעי ומתבקש מאשר להפקיע את האדמות של הערבים? אתה רוצה להביא וליישב 600 אלף יהודים שמגיעים ממדינות ערב, איפה תיישב אותם? האם זה לא מובן מאליו, סוג מסוים של הבנליטי של האפליה? זה כמעט מובן מאליו. אתה רוצה לייצר רוב. איך אתה תעשה את זה? ואני חושב שההיגיון המכונן הזה הוא מחייב מכונן משמר. יש היגיון מכונן והיגיון משמר. וההיגיון המשמר הזה שנמצא כל הזמן במצב של הגנה עצמית, מרגיש הגנה עצמית, ואני חי בתוככם, אני יודע איזה תחושות שאנחנו כחיים כאן, יש מנגנון הגנה עצמית. המנגנון ההגנה העצמית הזה מחייב דחיקה של מקומו של הפלסטיני כל הזמן, יום אחרי יום. ולכן הבעיה היא בעיה היסטורית פוליטית בתנאים האלה. לא לוגית. אני חושב שהוויכוח הלוגי לקח אותנו למחוזות לא נכונים. למה? כי אינטלקטואלים לפעמים לא רוצים לקחת אחריות על העמדות הפוליטיות שלהם, והם מתווכחים לתקח ויכוח לוגי במקום ויכוח פוליטי היסטורי. עכשיו, אני רוצה לסיים, יש לי עוד 2 דקות, שאין לי, אבל בסדר, לא נורא. על השוויון. בזה אני מסיים. רבותיי, אם יכניסו מילה שוויון או לא יכניסו את המילה שוויון, זה לא יפתור את הבעיה. זה לא יפתור את הבעיה. העניין הוא לא להכניס את המילה שוויון, כי הקטגוריה הזאת שנקראת שוויון, היא תמיד פרזיטית על קטגוריה חיצונית לשוויון. הקטגוריה של שוויון תמיד ניזונה מערכים חוץ מהקטגוריה של שוויון. למה אני מתכוון? שימו אותי בבית משפט העליון, ואני יכול לדחות את כל העתירות של עדאלה, מנומקים יפה, כתובים יפה, ממש. למה? יש לנו 2 עמים שונים בדתם, שונים בשפתם. יש חלק שנטיבס וחלק שהגרו לכאן. עולים זה מילה שלא יכולה לשנות את המציאות, שיש כאלה שמשרתים בצבא, כאלה שלא משרתים בצבא. יש כאלה שניצולי שואה ויש כאלה שלא שמעו על השואה. יש כאלה שמגדלי אבוקדו ויש כאלה שמגדלי זיתים. יש כאלה שמתיישבים כי הם מגיעים כמהגרים, צריך ליישב אותם, צריך לבנות בשבילם יישובים, לבין אלה שיושבים. צריך ליישב את אזורי הספר כדי למנוע את חזרת הפליטים. מה, הפלסטינים ילכו ליישב את אזורי הספר כדי למנוע את חזרת הפליטים הפלסטינים? אז איך לייצר שוויון במציאות של דיפרנט כזה שבה הכל שונה? אני תמיד יכול לכתוב פסק דין שבו אני אגיד, זה לא עניין של אפליה, זוהי הבחנה מוצדקת שכן הצרכים הם שונים. הצרכים שונים. המציאות שונה, ולכן זאת לא אפליה. רבותיי, יש משמעות לשוויון רק בתנאי אחד. רק בתנאי אחד. והוא, ואני חושב שזה תנאי לא רק לשאלת השוויון, לכל פשרה היסטורית, רבותיי. אם מכירים בדו-לאומיות של המקום הזה, אין לי בעיה דרך אגב עם סעיף אחד. בארץ ישראל כן קם העם היהודי וכאן עוצבה דמותו הרוחנית. אין לי בעיה. רק שזה לא ייחודי. אין טאבו לאף אחד על הארץ הזו. אם מכירים בעיקרון של הדו-לאומיות כעיקרון מנחה ברובד האישי והקולקטיבי, אפשר לפתוח את השיחה. מדינה, 2 מדינות, פדרציה, עברת שטחים. זה תנאי לשיחה. כל עוד זה לא מתקיים, השיחה היא בין אדון לעבד. ואני לא שותף לשיחה בין אדון לעבד.